ריקוד רציתי בזוגות, הבן השמאל עבד בימין, שרי יהודה לוי השחקן, בסדרה אלופה, מאוד פופולרי ויפה, חיצוני, תסתכלו, 1, 2, 3, כפיפה, 2, 3, מתיחה, החלף מקום, מתיחה, החלף מקום, נפרדים, הכל בשלוש, בכיף, 2, 3, החלף, 2, 3, חוזרים מההתחלה, חלק ראשון, פעמיים, 2, 3, מתח, החלף מקום, החלף חזרה, 1, 2, ציר, עכשיו רק החלפה 1, החלף 2, 3, חלק שני, משקל עלה, לאחור ולפנים, ומסביב לבת, חוזרים למקומות, משקל וציר, עוד קדימה, 1, 2, 3, נפרדים קטן, הצידה לאחור, סיבוב וזה חוזר, משקל עולים, אחורה וקדימה, בנים יד ימין, מסביב בנות קדימה ואחורה, מתיחה, 1, 2, ציר, קדימה, 2, 3, הצידה לאחור משקל וסיבוב בחזרה. חלק שלישי ואחרון, משקל אבל יוצאים לשלישי, משקל, סיבוב ביחד 3, קדימה, 2, 3, צעדה תימנית מחליפים, צעדה תימנית מתארגנים, צד שני סיבוב, 1, 2, 3, צעדה תימנית החלף, פנים אל פנים. פתח סקל, בנות סיבוב, שמאלה 2, 3. פתח סקל עכשיו בנים, סיבוב 2, 3. נקרא עושים סיכול חילוף הבן לימין הבת בשמאל. סיכול חילוף בציר, בקשת 2, 3. חוזרים להתחלה עם קידה, והכל מתחיל מההתחלה פעמיים, ומסיימים עם תחילת הריקוד. אתם תראו במוזיקה שיהיה בהצלחה.